המחשב שלכם מציק לכם שנגמר לכם המקום במחשב? מחקתם כבר תוכנות וקבצים רק בשביל לגלות שעדיין אין לכם מספיק שטח? לפני שאתם הולכים לקנות מחשב חדש באלפי שקלים, היום אני אראה לכם איך אפשר לשכפל את המחשב שלנו לכונן חדש וגדול יותר מבלי לפרמט את המחשב. בסוף התהליך המחשב שלכם יהיה בדיוק כמו שאתם מכירים אותו, עם כל התוכנות, קבצים והגדרות שהיו לכם בדיוק איפה שהשארתם אותם, רק עם הרבה מקום פנוי. לפני שנתחיל, כמה המלצות חשובות. 1. צפו בסרטון הזה פעם אחת עד הסוף לפני שאתם מתחילים לעשות משהו בעצמכם. חשוב שתדעו כמה זמן תצטרכו להשקיע למשימה הזאת, מה צריך להכין וכמה זמן זה ידרוש, ורק בפעם השנייה תחליטו אם זה פתרון שמתאים עבורכם. חשוב שתיקחו אחריות על הפעולות שאתם בוחרים לעשות. 2. הפעולות שנעשה בפועל הן קצרות ופשוטות. פעולת העתקה עצמה שבה המחשב עובד לבד לקחה בערך 4 שעות. אבל זה 4 שעות שהמחשב עבד, לא אנחנו. הפעולה של העתקה מוזמנים לתכנן אותה יחד לפני השינה או לפני יציאה לעבודה או משהו כזה. לפני שנתחיל, יש 3 תנאים שחשוב לבדוק כדי לדעת אם הפתרון הזה מתאים ללפטופ שלנו. בשביל לדעת את הפרטים, נצטרך למצוא את הדגם המדויק של הלפטופ שלנו. אז נלך להתחל, נקליד, מידע, מערכת, במידה והמחשב שלכם בשפה האנגלית, נכתוב MS Info, זה יוביל לאותה תוכנית. נחפש את השורה דגם המערכת יחד עם יצרן המחשב. התנאי הראשון הוא שנוכל לפתוח את הלפטופ ולהגיע לכונן בצורה בטוחה. נעתיק את שם דגם המערכת יחד עם שם היצרן, נלך ליוטיוב בשם של המודל של הלפטופ שאני הולך להדגים עליו, ואני אכתוב משהו כמו SSD upgrade בשביל לראות את הסרטונים שמדגימים את זה. אם אנחנו רואים בסרטון שכל מה שאנחנו צריכים בשביל להרים את המכסה, להוציא עם מברג פיליפס כמה ברגים ולנתק את המכסה בשביל לגשת לכונן, אז הלפטופ שלנו עומד בתנאי הראשון, ואנחנו יכולים לבדוק האם אנחנו עומדים בתנאי השני. אם בסרטון משתמשים ברובה חום כדי להסיר שכבת דבק, נדרשים כלים מיוחדים שהם לא מברג פיליפס, או שאתם לא מרגישים בטוחים לבצע את הפירוק, עדיף לפנות לטכנאי. התנאי השני, כיבוי שירות ביטלוקר על הכוננים שלנו. החלפת הכונן עלולה לגרום לווינדוס לבקש מפתח שחזור בהפעלה הראשונה. בשביל לחסוך מאיתנו את מציאת הקוד הזה, אני ממליץ לחבא את ביטלוקר על כל הכוננים שלנו. איך נעשה את זה? התחל, PowerShell, מכה שם אני, אפל כמנהל. בתיאור הסרטון תוכלו להעתיק ולהדביק את הפקודות שאני אקליד כאן, ונדביק את הפקודה הראשונה, manage מקף BDE, רווח מקף סטטוס. נקבל את הרשימה של כל הכוננים שמחוברים למחשב, נוכל לזהות אותם לפי האות שלהם, נבדוק שכל הכוננים, איפה שכתוב BitLocker version, כתוב none conversion status fully decrypt. במידה ויש לכם כונן שהוא מוצפן, כמו שמופיע בתמונה הזאת, volume C conversion status fully encrypt, percentage encrypted 100%, נצטרך לבצע את הפקודה של ביטול ההצפנה. גם את הפקודה הזאת תוכלו לראות בתיאור. נבדוק באיזה אות הביטלוקר פעיל. בתמונה אנחנו יכולים לראות שמי שפולי אינקריפט זה ווליום C, כלומר כונן C. בשביל לשחרר נעילה של כל כונן נצטרך להשתמש בשני פקודות, גם הם נמצאות בתיאור, נדביק אותם עם אות הכונן. פקודה הראשונה disable מקף ביטלוקר עם האותיות הגדולות, רווח מקף mount point עם האות של הכונן המוצפן. נקליט enter. במקרה שלי הכונן C לא מופעל עליו ביטלוקר, אז נראה פה שגיאה. והפקודה השנייה manage BDE מקף off, ושוב האות של הכונן המוצפן יחד עם נקודותיים, enter. הפעולה הזאת יכולה לקחת זמן עד שהמחשב מסיים לבטל את ההצפנה. נוכל כל כמה דקות להקליד את הפקודה של manage BDE מקף סטטוס. במהלך תהליך ביטול ההצפנה יהיה כתוב 30% אנקריפט או 15%, רק כשנגיע ל-0% הצפנה נוכל להתחיל בתהליך שכפול הכונן שלנו. כשכל הכוננים ב-0% הצפנה נוכל לדעת שאנחנו בטוחים לבצע את תהליך שכפול מערכת ההפעלה. התנאי השלישי הוא שהכונן עם הנפח הגדול שנקנה ונשדרג אליו מותאם למודל של הלפטופ שלנו. נחפש הפעם בגוגל את שם המודל של הלפטופ שלנו ונחפש אותו יחד עם specifications. במקום שנוכל לראות את ה-specification נלך לאזור של storage.
באזור ה-Storage נחפש שני סוגים עיקריים של אמצעי אחסון. אחד זה SSD או HDD מסוג SATA 2.5 אינץ'. הסוג השני זה M.2 PCIe NVMe, הוא יכול להיות באורחים שונים, אבל אלו הם שני סוגי האחסון העיקריים. בלפטופ הזה אפשר לחבר שני כוננים במקביל, אחד מסוג PCIe NVMe ואחד מסוג SATA 2.5 אינץ'. במקרה שלי, כונן מערכת ההפעלה היה כבר על כונן NVMe 256 ג'יגאבייט, אז שדרגתי אותו לכונן SSD 2.5 אינץ' עם 800 ג'יגאבייט. במחשב שלכם האפשרויות עשויות להיות שונות, אז לפני שאתם קונים את הכונן, ודאו שסוג החיבור, הצורה והמידות שלו מתאימות למפרט של דגם הלפטופ שלכם. בנוסף לכונן החדש שתקנו, נצטרך דרך לחבר אותו ללפטופ כדי לשכפל אליו את הכונן הישן. מכיוון שאני משתמש בכונן SATA בגודל 2.5 אינץ', אני אחבר אותו למחשב עם מפצל מתאים מ-SATA שמקבל SATA לחיבור USB. כל מה שאני צריך לעשות זה להחליק אותו לחיבור, לשים את המכסה ולחבר אותו ב-USB כאילו הוא היה דיסק און קי. במידה ואתם תשתמשו בכונן NVMe, השארתי לינק בתיאור גם עבור המפצל של כונני SATA 2.5 אינץ' וגם עבור כונני PCIe NVMe M.2, כך שתוכלו לחבר את הכונן המתאים למחשב שלכם ב-USB. הדבר השלישי שנצטרך זה להוריד ולהתקין את התוכנה שאיתה נעשה את השכפול הזה, NI-UBI, לינק לזה נמצא בתיאור. זו תוכנה חינמית. לפני שנתחיל בתהליך השכפול, כמה דברים חשובים. אם יש לכם קבצים קריטיים, תדאגו לגבות אותם לענן או לאמצעי אחסון אחר, כי בכל זאת זה תהליך שיכול להיות בו איזשהו סיכון, אבל אין סיבה שזה יקרה. חשוב תמיד שיהיה לנו גיבוי לקבצים החשובים. רק אז נוכל להתחיל בתהליך השכפול. דבר נוסף, הכונן שאליו נשכפל את המחשב שלנו יפורמט, אז חשוב לוודא לפני תהליך השכפול שנגבה גם ממנו את הקבצים החשובים. עם קבצים חשובים לא לוקחים צ'אנסים. נלך לדפדפן שלנו, נכתוב NI-UBI, ניכנס ללינק הרשמי, הורדה, ניגש לאזור של התוכנה החינמית Free Edition ונלחץ Install. כשזה ירד, נפעיל את ההתקנה, נאשר, נלחץ על הבא, התקן. יכול להיות שהכיתוב הזה יופיע לכם בג'יבריש, לא להיבהל. פשוט נלחץ על הכפתורים המודגשים ונפתח את זה. במסך הראשי של התוכנה נוכל לראות את כל הכוננים שמחוברים לנו למחשב. ממליץ לנתק כוננים שאתם לא צריכים אותם כרגע. נוכל לזהות את כונן Windows על ידי זה שכתוב עליו את האות C. יש בכונן של Windows עוד חלקים, לא מעניין אותנו מה הם, חשוב שתדעו שהם שם. בנוסף לכונן C, חיברתי למחשב באמצעות ה-USB את הכונן שאליו אני אעתיק את Windows. נוכל לראות אותו בשורה שמתחת לכונן C, שיש עליו 740 ג'יגה, בניגוד לכונן Windows שיש לו רק 237 ג'יגה. אנחנו נרצה להעתיק את הכונן שמסומן כ-C לכונן D. בואו נראה איך עושים את זה. בסרגל פעולות משמאל נבחר באשף שיבוט דיסק. הוא ייתן לנו לבחור את המקור, את הכונן שממנו נעתיק. במקרה שלי זה הכונן של 238, אני רואה שהוא מסומן, אני לוחץ על הבא, ונבחר את היעד, כלומר הכונן הגדול שאליו נעתיק, נלחץ הבא. נבחר פה מחק כל מחיצות בדיסק היעד, זה גם התזכורת שלנו שזו ההזדמנות האחרונה להעביר קבצים שיש על הכונן הגדול, לפני שאנחנו הולכים לפרמט אותו, עכשיו זה הזמן. נלחץ על הבא, נלחץ על הבא שוב, וסיום. עדיין לא התחלנו לבצע את פעולת השכפול, המחשב רק מתכונן לתהליך. רק כאשר נלחץ על הכפתור הגדול שכתוב עליו החל, אנחנו נתחיל בתהליך. אני מזכיר לי, הוא לקח 4 שעות, במהלכן חשוב שהמחשב לא ייכנס למצב שינה. בואו נראה איך אפשר לבטל את מצב השינה, לפחות לפעולה הזאת. נתחיל, הגדרות, מערכת, צריכת חשמל ושינה,
נוודא שהשינה שלנו מוגדרת לאף פעם. במחשבים ניידים תעשו לא ייכנס למצב שינה כשאתם מחוברים לכבל חשמל. חשוב גם שהמחשב הנייד יהיה מחובר לכל אורך התהליך לכבל חשמל. כשאתם מוכנים לצאת לדרך, נלחץ על החל. נאשר שאנחנו הולכים לבצע את הפעולה הבודדת הזאת של השכפול, אשר, ובשלב הזה ניתן לתוכנה לרוץ ברקע. להשאיר את המחשב לעשות את זה לאורך הלילה, נחזור לסוף התהליך כשהוא יסתיים. כשסיימתם את תהליך ההעתקה הזה, יהיה לנו חלון פופ-אפ עם אפשרות אחת ללחוץ אישור, נלחץ עליו ונוכל לראות שעכשיו בכונן הגדול יותר יש לנו חלק בשם Windows, אבל יש לנו עוד שטח גדול שהוא לא מוקצה. בשביל לנצל את כל השטח הלא מוקצה נעשה את הפעולות הבאות. לחץ אישור, ובסרגל משמאל נחפש את ההגדרה שינוי גודל / הזז. נסמן את הכונן שאותו נזיז ונלחץ שינוי גודל / הזז. בחלון שיפתח נלחץ על הקובייה שנמצאת ליד הקובייה שכתוב עליה לא מוקצה. בסרגל שלמעלה נגרור את הקובייה הקטנה הזאת לסוף של הסרגל הזה, ותשימו לב שכשנרים את האצבע מהעכבר השטח הלא מוקצה יעבור מכאן לכאן. שני הקוביות האלה יחליפו מקום. נלחץ אישור והחל שמוציא את הפעולות לפועל. הפעולה הזאת דרשה ממני להפעיל את המחשב מחדש עכשיו. תסגרו כל מיני קבצים שהתחלתם לעבוד עליהם בשביל לעשות ריסט למחשב. אני אלחץ על כן ואחכה בסבלנות, זה פעולה קצרה מאוד. הפעולה בוצעה בהצלחה, מבצע ריסטארט. דבר אחרון לפני שמסיימים, נלחץ על NIUBI, נלחץ שוב על הקובייה שנמצאת ליד השטח הלא מוקצה מצד שמאל, איפה שכתוב Windows SSD NTFS, ונבחר בפעולות בסרגל משמאל שוב על פעולת שינוי גודל הזז. הפעם לא נזיז את כל הקובייה מצד שמאל לימין, אלא נגדיל את השטח של הקובייה הזאת על ידי גרירה מהכדור הזה כאן עד הסוף. כדאי לוודא שבאמת לא נשאר פה שטח מת, נגרור אותה משמאל עד הסוף. ונלחץ אישור. שוב נלחץ על החל, אישור. אישור. סיימנו את השכפול לכונן החדש. מה שנשאר עכשיו, לגשת למחשב הנייח או הנייד, להוציא מהם את המכסה ולמצוא את החיבורים המתאימים. במקרה שלי יכולתי לחבר את הכונן החדש בנוסף לכונן הקיים. במחשבים בהם יש תמיכה רק בכונן אחד, ננתק את הלפטופ מהחשמל, נכבה את המחשב, נפתח את המחשב, נחליף את הכונן הישן בכונן החדש, וכשנדליק את המחשב לא יהיה לנו צורך לגשת למסך הביוז, מכיוון שהמחשב יזהה אך ורק כונן אחד עם מערכת ההפעלה, ויתחל את Windows עם הכונן הזה באופן אוטומטי. במקרה כזה אתם יכולים לדלג על השלב הבא של כניסה למסך הביוז ומציאת הכונן המתאים, וסיימתם את תהליך השכפול. אתם יכולים עכשיו להשתמש בכונן הישן כגיבוי, שאתם יכולים לחבר אותו למחשב באמצעות המפצל שקניתם. במידה ויש לכם שני כוננים, או שהמחשב לא מצא את הכונן, אז המדריך על מסך הביוז יעזור לכם להתגבר על הבעיה הזאת. בהצלחה.
אחרי שסיימתי לחבר את המחשב, ניגש לשלב האחרון, שזה להגדיר את המחשב במסך הביוס. תוכנת הביוס היא התוכנה שמגיעה יחד עם לוח האם של הלפטופ או המחשב הנייד. היא מאפשרת לנו להשתמש בממשק, דרכו אנחנו אומרים ללוח האם לאיזה כונן אנחנו רוצים שהמחשב ראה בו ככונן מערכת ההפעלה. כדי לגשת למסך הביוס, שמדליקים את המחשב, ללחוץ מהר וכמה שיותר פעמים לפני שהלוגו של היצרן עולה. השארתי בתיאור רשימה של יצרני לפטופים ולוחות אם, יחד עם המקשים שהם מנחים ללחוץ עליהם בשביל להגיע לביוס. אתם יכולים לבדוק את זה עבור המודל שלכם, על ידי הקלדת שם המודל עם מילות המפתח ביוס קי. ברגע שהגענו למסך הביוס, אני אדפדף עם החצים ללשונית הבוט. בגלל שבלפטופ שלי יש מקום לשני כוננים, אז יש לי פה 2 ברשימה. אני אבדוק אם כשאני משנה את הסדר, אז כונן מערכת ההפעלה הוא הכונן הגדול. אם לא, אני אכנס שוב פעם לביוס, אחליף בין הכוננים, ויראה אם עכשיו כונן מערכת ההפעלה הוא הגדול מביניהם. במקש ימינה אני אלך ללשונית האקזיט. במידה ואתם לא סגורים אם עשיתם את הדבר הנכון, אתם יכולים ללחוץ על exit without savings. במקרה שלי שמרתי והתחלתי לבדוק האם כונן C שלי הוא הכונן הגדול מביניהם. נכנסתי למחשב שלי ואני רואה שפנויים לי בכונן C רק 84 ג'יגה מתוך 237, כלומר הפעלתי את המחשב מהכונן הישן עדיין. אני אפעיל מחדש את המחשב, אלחץ על מקש הביוס כמה שיותר מהר, ואחליף שוב את הכוננים. דפדפתי ללשונית הביוס והחלפתי את סדר הכוננים. אני אלך למחשב שלי בתקווה שהצלחתי הפעם להתחיל את המחשב עם הכונן הגדול יותר. המחשב שלי, יש לי 591 ג'יגה פנויים מתוך 743. עכשיו אני יכול להיות בטוח שווינדוס לפחות לתקופה הקרובה לא תציק לי שהמקום אוזל. אני מקווה שהצלחתי לעזור לכם. אם הרגשתם שלמדתם משהו בסרטון הזה שהצלחתי לעזור לכם, ספרו לי על זה בתגובות, תנו לייק ונתראה בסרטון הבא.